צריכה להגיד בדיקת הגומל. טמטמת, את והחבר המזיין שלך, הקוקסין, להגיד גומל ולהיכנס לקושי. זה אבן שלי, מוריס, אני רוצה אותה חזרה. את לא נורמלית. לא, אני לא נורמלית, ואני יודעת שהיא אצלך. את רוצה להיכנס לכלא? אתה רוצה? מה אמת עליי, הבת של זונה, אין אבן, אין. דפקו לנו אותה מהאוטו אחרי שהחבר המזדיין שלך סימם אותנו. אני לא מאמינה לך. שירי. אני לא מאמינה לך, החרא מתחסד, אני יודעת שהיא אצלך ואני גם יודעת שאתה מחפש להעיף אותה. שירי. מה חשבת, מוריס? שתתחיל להסתובב בטריטוריה שלי עם האבן שלי ואני לא יודע מזה? מה, אתה באמת דבי? שירי, אני מזהיר אותך, תטוסי לי מהעיניים, פשוט תטוסי, אופי. למה? כי מה תעשה? שיש לי הודעה שלך מצולמת. אם אני נופל, את מזדיינת יחד איתי. כן, אז איך זה שלא נתת אותה עד עכשיו? אתה דרסת את עמוס? את חולת נפש. אתה בתמי אולי? מה תעשה? תשרוף גם אותה? בחיים לא. מוריס, אנחנו לא ילדים. אנחנו עברנו דבר או שניים. ותאמין או לא, אני כאן כי אני מכבדת אותך. אבל כרגע אתה מחזיק ברכוש שלי, ששייך לי. ואתה יודע את זה, ואני יודעת את זה, ואני לא הולכת לשחרר. אז עכשיו בוא נחשוב איך אנחנו פותרים את זה יחד כמו בני אדם עם אינטגריטי. This that put the kiss to bed. I got millions, I got riches.